כן, פיקוד העורף אמורים להתקין את ההנחיות שלהם בכל רגע, או בכל כמה דקות. אנחנו עדיין לא יודעים, אנחנו מפה בקריית ים, תכף יהיה לנו צבע אדום, אבל פיקוד העורף עדיין לא התקנו את ההנחיות. זה אותו הנחיות שניתנו קודם לקריות, למרכז הגליל. הנה מצאנו פה רסיס הנה מצאנו פה רסיס שהוא גדול. עכשיו צריך לזרוק את הרסיס הזה מפה לכיוון הזה. זה מלא באבקת אש, אני יודע, אבל זה באזורנו, יש מלא רסיסים באזורנו, וכמו שאתם רואים כאן בשדרות ירושלים בקריית ים, אנחנו עדיין לא יודעים פרטים על ההנחיות שניתנו לאזור הגולן שיהיה ביום הכיפורים, אבל אנחנו צריכים לדעת מה ההנחיות של פיקוד העורף. אני מקווה שהם יעדכנו אותה בזמן הקרוב. האזעקות יפעלו בכמה דקות הקרובות בגולן ובקריית שמונה. אני חושב, אנחנו פה בקריית, הנה תראו, אפשר לראות שם את קריית ים ד', כי קריית ים ד' בשדרות ירושלים, 72 ב', זה קרוב לאזור קריית מוצקין, אבל יותר קרוב לקריית ביאליק. קריית ביאליק זה אחרינו. תכף נדע אם יש... ביאליק זה יותר אחרינו. הנה משהו. פה זה קריית ים, פה זה קריית ביאליק, פה זה קריית מוצקין. אנחנו פה בקריית ים. אנחנו עדיין לא יודעים פרטים, רק על השמיים שבוערים. הנה אנחנו רואים פה ירות מאזורנו. קו חיפה וצפונה מתבקשים לשהות בסמוך למרחבים מוגנים. היה שם ירות כמו שאתם רואים. זה מאזורנו. לא היה עדיין בום, אבל האיום עדיין באוויר. תכף נהיה כאן. סגרו כאן את המעבר. המשטרה סגרו כאן את המעבר. עדיין אנחנו יודעים שם. תכף פארק טראמפ, זה ממש קרוב אלינו, זה שם בפארק טראמפ. פה ים אנחנו עדיין, קריית ים בחירום אחד, הם עדיין לא יודעים פרטים, אבל הם פשוט לא יודעים פרטים. הם קריית ים בחירום 1 או קריית ים בחירום 6. תכף נדע את הפרטים היומיים של ההנחיות. ההנחיות הם שפיקוד העורף תמיד מצילות חיים. כדי להקשיב להנחיות, לפני זמן קצר